אני שואלת, אבל למה את לא רוצה את זה? את אומרת לי, כי זה מציק לי. אבל זה מציק לך כי את לא רוצה את זה. אם היית רוצה את זה, זה היה מציק לך? אם היית רוצה את זה, זה היה בעיה? לא, זאת אומרת שכל הבעיה היא בזה שזה את לא רוצה את זה, נכון? אז למה את לא רוצה את זה? למה? אני רוצה משהו אחר בעצם. למה? טוב, אנחנו נשאר לזמן. אם היית רוצה את זה, באמת זה מעניין, אם היית רוצה משהו, למרות שאפילו הוא מפריע לך. הוא לא מפריע לה כבר. זה לא מפריע. מפריע לו, מפריע, היא רוצה אותו. אני רוצה אותו, אני כן, סבבה. השאלה אם זה בא מתוך שכנוע. מה זה נקרא סבבה לי? סבבה לי זה לא רוצה אותו. שאלה איך מגיעים לבאמת לדבר הזה שאתה רוצה אותו? על ידי זה שתשאל את עצמך בתור התחלה למה אני לא רוצה אותו. אוקיי. לא הגיוני. איך מגיעים? כאילו אתה צריך לטפס. קודם כל תבין למה אתה לא, למה אתה לא רוצה אותו. קודם כל תבין את הבעיה. אפילו עוד לא הבנו למה אתה לא רוצה אותו. אני לא רוצה להביא אותך למצב שתרצה את הרע. אני רוצה אותך להביא אותך עבר כל מצב שתבין למה אתה לא רוצה את הרע. בוא נתחיל מכך, למה אני לא רוצה להרגיש רע? למה? כן, מה את חושבת? נו? יבדת את המצוגות שישבו עוד פעם למה. הן מספקות אותך? לא, באמת השאלה, למה אני לא רוצה את זה? כן, מה את חושבת? אה? זה יוצר התנגדות על כך שאני לא רוצה את זה. ברור, זה גם לך להרגיש רע. כן. אבל אני רוצה להרגיש רע. נכון, זה כאילו, זה שיגעון לגמרי. כשיש לך משהו, הכל טוב, טוב, בוא לא נרצה אותו ונרגיש רע. אבל נקטר שאני גם מרגיש רע. למה? מה זה סימך? זה מעורר פחדים. פחדים? כן. איזה פחדים? זה מוח מסודר. רגע, איזה פחדים? הנה, נגיד כואב לאדם. כן, איזה פחדים? שזה לא יעבור, או שזה יהיה... אז לא יעבור, מה הבעיה? אז לא יעבור. קודם כל ברמה הלוגית, ואם היא לא רוצה את זה, כן עובר. זה לא מעלה ולא מוריד, אם עובר או לא עובר, הרצון שלה, נכון? בלוגיקה. אבל נשאר שמורים לך. אתה רוצה או לא רוצה, זה נשאר בכל מקרה הזה. לא, לפני הפחד. נגיד שלא יעבור, אז מה? אז לא יעבור, מה הבעיה? אולי בכלל אם אני רוצה את זה או לא רוצה את זה לא בשליטתי, אני לא יודע את זה, אני לא נשמע לי את זה. אתה עכשיו סובל לא בשליטתך? לא, אני אשמע לך כל הסיפור הזה, גם לי זה לא נשמע כל הסיפור הזה. אני אשמע לך למה אתה לא רוצה את זה לא יודע, מה אתה רוצה לא יודע. זה גם כן לא נשמע כל הסיפור, משהו פה, חישור. אני אשמע באמת להעיד. אני מנסה להבין, אתה כרגע רע לך בגלל שאתה לא חווה הנאה מוחלטת מהמציאות, כי יש לך בתוכך זיכרון שרבת עם מישהו. למה? כי אני חושב שיש מציאות אחרת ששם יש הנאה. מדהים. למה לא ענית למה ששאלתי? כן, למה לא ענית למה ששאלתי? כי... אתה באמת לא מבין למה לא ענית למה ששאלתי? אתה מבין למה לא ענית למה ששאלתי? למה לא ענית למה ששאלתי? כי מה אני שאלתי? למה רע לי עם הזיכרון ש... ומה ענית לי? כי יש אופציה אחרת. מה זה ענה לשאלה? מה רע לך בתמונה הזאת? למה אתה רוצה אופציה אחרת? זה בעצם אותה שאלה. כי אני יודע שאכל להיות אחרת. אז מה? אז זה קרה. למה עדיין? למה אתה רוצה, לא רוצה את זה? למה? כן, מה את אומרת? אני חושבת שזה אולי קשור לאמונה. האמונה יוצרת את הקונפליקט, כאילו. מה מציק לך? משהו, תבחרי משהו. ריקנות. אה? ריקנות. למה? למה? ריקנות, מה אכפת לך? נכון, כי איפשהו, מאיזשהו מקום, אני חושבת שזה רע. מה אני שאלתי? למה את חושבת שזה רע? אז מה את עונה לי? כי מאיזה מקום אני חושבת שזה רע. איך זה ענה לשאלה? את כרגע יושבת על קורס, על ספה. את אומרת, אני מרגישה ריקנות. לא, מה זה ריקנות? לא משנה עכשיו. מה ראה לך בזה? אתה אומר, אין לי תכלית, לא יודע מה לעשות פה. בסדר, מה ראה לך בזה אבל? איפה פה הבעיה? אז זאת אומרת, אני לא רוצה את זה. למה את לא רוצה את זה? מה זה כי פעם הרגילו אותי לחשוב שזה רע? מה ראה בזה? או שהוא לא, או שהוא אולי יש בזה שכל שזה גורם לו להרגיש רע ואתה רק לא מבין למה זה גורם לך להרגיש רע, אולי יש סיבה. עד שאתה לא בטוח ב-100% שאין סיבה למה אתה מרגיש רע,
אז אתה עוד לא יכול להגיד שהוא משוגע. לגמרי, כולה אתה משוגע שאתה לא מבין למה אתה מרגיש רב, אולי כן נסיבה מוצדקת. נו, אני מוכן לפתור את כל הבעיות. מי יש לו בעיה? כל מה שאני עושה זה מנסה להבין מה הבעיה. תסבירי לי בעיה, נפתור לך אותך. רגע, אם הבעיה נגיד היא עצם הקיום, אז... אין, לא, אל תשתמשי, תשתמשי בחשיבה שלך, את באמת חובה שיש לך בעל בעצם הקיום. לא חובה את זה, את חובה את זה? לא, את חובה את זה, את באמת נמצאת שם עכשיו. או שאת משתמשת במושגים שדיברנו עליהם קודם, משתמשת במושגים כן. דברי מהמקום שלך. שכחי הכל, את עכשיו ביער, שכחת את הכל. את עכשיו, מה מציק לך? או מה באמת מציק לך? לא משנה מה, אפשר להישאר בלבן. בסדר, אז למה? אני מנסה להבין, למה זה מציק לך? מה זה בקנות? עזוב, משהו, לא אכפת לי מה. כן, אל תקפוץ קדימה. היא אמרה שמציק לה? למה זה מציק לה? זה היא צריכה, כי אם השאלה שלך נכונה, היא צריכה להגיע לזה לבד. אחרת, גם אם היא תשאל את זה, היא תשאל את זה לא נכון. אתה צריך לשאול אותה מספיק פעמים את מה שאני שואל, עד שהיא תשאל, רגע, מה זה בכלל הרקנות? אבל שזה יבוא ממנה, לא להגיד לה, כי אני אלף פעם אמרתי לכם שזה אחד וזה לא עזר. אתה שזה יבוא ממכם, ואז תבינו שזה באמת אחד, ואז תבינו שאין שאלה. כן, מה מציק לך? רקנות. מה אכפת לך שיש רקנות? מה זה רקנות? או מה מציק לך בזה בעצם? חוסר ענה. אז את לא נהנת, מה הבעיה בזה? איפה פה הבעיה? לא חייב ליהנות, מה הבעיה? מה את כל כך חייבת ליהנות? אז את לא נהנת. זה דופק את הריכוז. אז את לא מרוכזת, מה הבעיה? אז לא מרוכזים, איפה הבעיה בזה? עבודה לא הולכת. אז לא הולכת טוב עבודה, מה הבעיה בזה? קודם כל תתרכזי. אם הבעיה שלך זה שהעבודה לא הולכת טוב, אז שקודם שאלתי מה הבעיה, לא היית צריכה להגיד לי הרקנות, היית צריכה להגיד לי שיש דברים שהעבודה, כי מה שמציק לך זה שהעבודה לא הולכת לך טוב. לא הרקנות, מה אכפת לך מהרקנות? מה שמציק לך זה בכלל העבודה. אתה מציק לי הרקנות. אז איך הגעת לעבודה? כי זה בגלל, כאילו, בגלל שיש את הסיבה המרכזית. מה באמת מציק? כי זה עצת הוצאות, כאילו, מה באמת מציק לך? התחושת הרקנות או זה שאת לא מרוכזת בעבודה? הרקנות. יפה. אז למה זה מציק לך? מה הבעיה בזה? זה גורם לתחושה כזה של חוסר תכלית. אז מה? מה הבעיה בזה אני מנסה להבין? איפה פה הבעיה? למה את רוצה תכלית? את רוצה תכלית, נכון? למה את רוצה תכלית? את לא רוצה בלי תכלית, נכון? למה? כן, אני גם רוצה תכלית. כן, כן, או, הנה, כן, למה? זה הסבל שאני לא רוצה תכלית. כן, כן, לא, לא, אני מנסה להבין, למה? מה התכלית שלשמה אתה רוצה תכלית? מאיזה סיבה? אתה רוצה תכלית? תסביר רק מה התכלית שבשבילה אתה רוצה תכלית. מה זה ייתן לך? שיהיה טוב. כן, למה? כי אתה רוצה תכלית. אבל למה אתה רוצה תכלית? תבין, אתה קם בבוקר, עולם מושלם, אתה אומר, תקשיב, אני לא יכול שהעולם יהיה מושלם. כן. זה, אז תסגרי, אין בעיה. תקשיב, בן אדם, תשאירי ככה, בן אדם קם בבוקר, אתה קם בבוקר, עולם מושלם. גם בצהריים הוא מושלם. בסדר? עכשיו, אתה אומר, לא מקובל עליי שהוא מושלם, בוא נהרוס אותו. איך נהרוס? איך אפשר להרוס את כל העולם? בוא נגיד, תקשיב, אתה יודע? בוא ננסה לשנות משהו. אוקיי, מה זה? אתה יודע, בוא נמציא, או, הנה, חסר לי תכלית. ועכשיו רע לי, אין לי תכלית, רקני, לא מרוכז, אין הנאה, חסר לי עבודה. זה, הכל סיפורים, אבל למה? נו? אני לא מבין, אתם עד כדי כך טיפשים, כאילו אתם לא מבינים איך מתקדמים מהשאלה הזאת? רגע, מה השאלה? לא מבין. אתה עשית כן כן עם הראש. לא, אתה מחפש תכלית? אני לא יודע מה אני מחפש. באמת כבר אני לא יודע. אני רוצה להרגיש טוב כל הזמן. אתה רוצה להרגיש טוב כל הזמן? כל הזמן. תסביר לי מה גורם לך, כן, למה אתה רוצה?
רוצה להרגיש טוב כל הזמן? מה, מה, פעם טוב, פעם רע, מה לעבור בעיה בזה? חמישה. אתה רוצה להרגיש טוב כל הזמן? כל מה שאתה צריך לעשות, זה להפסיק לרצות להרגיש טוב כל הזמן, תראה, יהיה לך טוב כל הזמן. סבבה, לעבוד על זה, נראה על זה. למה? מה המאמץ? בוא עכשיו נעשה את זה, בוא עכשיו נעבוד על זה. יאללה. אוקיי, אז אתה אומר שאתה רוצה להרגיש טוב כל הזמן, ואתה לא מרגיש טוב כל הזמן, ולכן רע לך. אני כבר אחרון, אני מרגיש טוב כל הזמן, זה לא יצא. אני רוצה לחזק את זה, אל תשקר, אין דבר כזה אני רוצה לחזק את זה. אם אתה מרגיש טוב כל הזמן, אתה צריך לחזק את זה. מה זה לחזק את זה? תקשיב, אם אתה יכול לחזק, זה אומר שכרגע אתה עדיין לא באמת מרגיש הכי טוב כל הזמן. לא, אז אתה לא מרגיש הכי טוב כל הזמן. אז אני רוצה להבין מה גורם לכך שלא תרגיש הכי טוב כל הזמן. אתה לדוגמה מפרגן, אולי יקרה משהו במציאות שהוא לא... אתה רוצה שתמיד המציאות תהיה כרצון, נכון? אני יודע מה מפריע. כן. כי בסופו של דבר, ההרגשה הטובה, או ההרגשה הרעה, לא משנה, היא בעצם פרשנות, חוויה שלי. הנה, סיפורי... רגע. מה השאלה, לפני הסיפור, מה השאלה? לא שאלתי. לא, מה אתה עונה? אתה עכשיו מסביר משהו, נכון? שאלת אותי שאלה, מה השאלה הייתה? מה השאלה הייתה? איך אתה, מה הייתה? למה אתה לא מרגיש טוב כל הזמן? למה אני מרגיש טוב? זה מה שרציתי לדעת. כי המחשבה שלי מפרש את דברים, אתה מציב לפעמים קרע. המחשבה שלי לפעמים, אתה מציב קרע. מדהים, אבל למה זה ככה? למה זה ככה? כן, למה זה ככה? אתה מבין שלא אמרת שום דבר, אתה בעצם חזרת לשאלה. אפילו לא חזרת לשאלה. אם אתה שכחת את השאלה שלי, זה אומר שאתה לא באת לענות עליה. אתה באת לספר סיפור. כי הייתי צריך להזכיר לך את השאלה. השאלה היא זה למה אתה פעם מרגיש טוב ופעם רע, למה? למה פרשנו, בסדר, אבל למה אתה מפרש את זה טוב וזה רע, למה? אבל באמת אם אין תשובה, כי יש לך מילה, מה זה אין תשובה? זה כל כך פשוט, זה דברים פשוטים, אפילו עוד לגענו לקונפליקט, עוד אין פה אפילו פרדוקס. אפילו עוד לגלל, עוד... זה לא שהגענו לאיזה פרדוקס שאני מוכיח לך ככה ומוכיח לך הפוך, אתה אומר לא יודע איך לפתור. יש פה פרדוקס כלשהו? אין פרדוקס. רגע, שנייה. יש שני סוגים של שאלות. יש שאלות שיש תשובה, יש שאלות שאין תשובה. כי אין שאלה. עכשיו תתרכזו. יש שאלות פרדוקסליות. אם אני אוכיח לך שיש קיר ואין קיר, ואני אוכיח לך שיש, ואוכיח לך שיגיד לך איך זה יכול להיות, תגיד לא יודע, לא יכול להיות, יש ואין. אבל זה לא שאלה פרדוקסלית. זה שאלה פשוטה, זה לא צריך שכל על אנושי או תפיסה שונה. כאילו מה, צריך איזו תפיסת מציאות שונה כדי להבין את זה? כאילו זה עדיין אנחנו במסגרת ההיגיון הרגיל, לא? כאילו אין פה איזה פרדוקס, הנה הוכחת לי איזה. רגע, בוא נבין באמת, למה? כאילו מה, בוא נסתכל לתוכחה, נסה להבין מה קורה, זה אין פה איזה... איך זה יכול להיות שאין פוטנציאל ויש מציאות? לא פשוט רע לי וסתם מצאתי את הסיבה הזאת. סבבה? אז למה רע לך? זו אותו שאלה, לא ענית על כלום. מה זה נקרא רע? בפשיטות, בוא נבין, אנחנו מנסים להבין את הבעיה. מה זה נקרא רע? אני לא רוצה את מה שקורה, זה נקרא רע, נכון? יש הגדרה אחרת לרע? מישהו רוצה גדירה אחרת? אתה לא רוצה את מה שקורה. אתה לא רוצה את מה שקורה, אתה רוצה משהו אחר, רע לך, נכון? עכשיו השאלה היא, זה למה אתם לא רוצים את מה שקורה? למה? מאיזה סיבה? לא רוצים משהו אחר. אותו דבר, מה מציק לך במציאות הזאת? מה רע לך? אתה עכשיו, נגיד שהיית לך דוגמה, נגיד שאנחנו מסיימים, אתה קם והולך. למה אתה קם והולך? כי רע לך פה. כל דבר שאתה עושה זה כי רע לך. נגיד שעכשיו אתה יושב ככה, דוגמה, אוקיי? נגיד שתכף תשב ככה. למה אתה משנה תנוחה? כי רע לך בתנוחה הזאת. אתה רוצה כן, לתנוחה הזאת? כן, זה מציק לי את כל הזמן באותה תנוחה. ולמה? כל שינוי שאתה עושה זה כי רע לך. נכון. אתה לא רוצה את המצוות, אתה רוצה מצוות אחרת. למה? הנה, עכשיו שני, עכשיו אתה מסתדר, למה? מה רע לך? למה אתה לא יכול לשבת רגוע? למה אתה לא יכול ככה לשבת עד הסוף? למה אתה באמת צריך לשנות? למה? מאיזה סיבה? כן, מה? אדון... טנטרה. כן. אתה בוא נביא לפרופסור אצילי. אמרת, למה? אין לו מושג, הוא פרופסור, דוקטור, מה שאתה רוצה. כן. אני אגיד לך מה הדוקטור המבוקם יגיד, הוא יגיד, לא, זה לא אני, אתה יודע, יש גלים, כימיים, במוח, שמוזיזים אותי. בסדר? אז אני שואל אותו, ולמה זה קורה?
גיד לא יודע. אז נגלגל, לא, גיד שהוא לא יודע, אז נגלגל, לא יודע, ואם מישהו מרביץ לך, ולא אכפת לך שזה קורה, אז אם לא אכפת לו שזה קורה, אז לא רע לו. אבל עדיין אכפת לך שזה קורה. אתה לא באמת חווה, אתה לא באמת חווה את הרע שלך כגלים כימיים שרצים במוח. אתה חווה שזה אתה ושזה רע לך. אז בעצם, כי אני מאמינה שאני נפרד. רגע, שנייה, אתם הבנתם? נגיד שיבוא מדען ויגיד, אתם יודעים למה רע לך? אתה חומר מסוים שיש לו גלים חשמליים במוח שהם מפרשים מפרשות ונהיה רע. עכשיו, האם אתה באמת ככה חווה את המציאות? אם עכשיו היא תורה אש ששורפת נייר, זה תהליך כימי. כשאתה מסתכל על עצמך, אתה גם חווה את זה כמו אש ששורפת נייר? לא. למה לא? אז אתה משקר את עצמך. אם כשאמר לך למה רע לך, אתה מתאר את זה כתהליך ביולוגי, זה פיזיקלי, אז אתה אמור גם ככה לחוות את המציאות. אז למה אתה לא חווה ככה את המציאות? אתה לא יכול לגלגל את האחרות, להגיד, כן, זה, זה כמו שמישהו יגיד, טוב, אז, אז הכל זה לטובה, או הכל מאלוהים, או זה לא קיים, אבל אתה לא חווה את זה. אז אם זה באמת ככה, אז למה יש לך רצונות? למה... מה מהות התהליך הזה? איך התהליך הזה גורם לדבר הזה לקרות? אתה חייב להבין את התהליך. יש תשובה, כי אני מאמינה במפרדות. תשובה למה? אנחנו תמיד נחזור לשעה, תשובה למה? נגיד, למה כואב לי? למה אני... אוקיי. כי אני מאמינה שיש גם, גילו, אני מאמינה שיש... שניים. לא, קודם כל, השאלה היא למה את לא רוצה את זה, לא למה את חושבת שזה קיים. אבל בגלל שאני חושבת שזה קיים, אז זה מפריע לי. האם זה שאת חושבת, קודם כל, את אמרת משהו נכון, חלקית, אבל את עדיין לא ענית לשאלה למה. אבל למה אני בכלל מאמינה שיש גב, שיש כאב? אבל דבר נוסף שאת לא ענית לשאלה, נגיד שיש גב ויש כאב גב וזה הכל, אבל לא ענית, אבל למה זה מפריע לך? כי אני רואה אותם שונים. אז מה? ואז המוח מפרש. מה אנחנו שאלנו? מה אנחנו שואלים בכלל?